אני מרגיש שאני צריך, אני ביין, כן, אני מרגיש שאני, אתה יודע, שאני כאילו כמו בכלוב מגרד את הקירות. דניאלה היא אדם מאוד רגיש, בינתיים לפי מה שאני שמה לב, היא יוצא לה לבכות די הרבה. היא בוכה המון, לא? כן, היא יצאה ככה, כן. לא חשבתי על זה קודם, פתאום אני קולטת שהדמעות זורגות מעיניה לא מעט. הרבה בצל? לא, לא צריך בצל. ניסיתי בעבר הרבה פעמים כל מיני לבדוק כאילו מה מפעיל אותי. אני לא מאלה. אני צריכה להיות בסיטואציה, להרגיש את המצב. גם אם אני לא ב-100% מתחבר, אני צריכה להרגיש את המצב רוח, את ה... ואז זה כבר קורה מעצמו. לא ישנתי לפני הצילומים, ואז התחילה הדיאטה, והרגשתי שאני כאילו חייב איזשהו הרעלה, אתה יודע, הכל הלך, האוכל הלך, משהו לעשות. חזרתי לעשן, ואז עכשיו זה התחיל להחליש אותי. אז החלטתי לנסות להפסיק עוד פעם. אז אני יומיים לא מעשן. אני לא מרגישה פה כמעט לחץ. שזה דבר נדיר במחוזותינו. זה נכון, בדיוק קוראים לך. והנה קוראים לי. מה הצעד הבא? עסיק לי משום.